לפניכם יוצרת צעירה מוכשרת מאוד לטעמנו, שמה ריף כהן. היא משלימה עכשיו את התקליטור הראשון שלה. שלום ריף. שלום. את אבא שלך, אמא שלך צרפתיה, אבא שלך ישראלי, ולכן את שולטת בצרפתית. ולכן השיר שתשירי לנו הוא שיר צרפתי מאוד ידוע של להקת שנקרא לריטה מצוקו, נכון? והשיר הוא היה להיט, מרסיה ביילה. אז מיד נשמע אותו, אבל כמה מילים עלייך? איפה למדת מוסיקה? מה הספק לעשות עד היום? למדתי בתיכון אלון מוזיקה, למדתי באוניברסיטת תל אביב, מוזיקולוגיה, ופרטי מגיל 4, פסנתר קלאסי וגיטרה באס בשנים האחרונות קצת. מוזיקאית מילדות כמעט. כן. השיר, את בחרת לשיר, הוא שיר טרגי, כי מילותיו, אני תרגמתי אותם ככה עם הצרפתית הקלוקלת שלי, מספרות על רקדנית דרום אמריקאית שגוססת מסרטן, אבל בכל זאת ממשיכה לרקוד, ומישהו שצופה בה רואה את המוות מתגנב אליה לחבק אותה בזרועותיו. איזה מחלחל. למה בחרת בשיר כזה? קודם כל זה מאוד צרפתי בעיניי, סוג של טרגיות, אם תשימו לב כמעט בכל סרט צרפתי מישהו מת, או הגיבור מת בסוף, ואני מאוד מתחברת לזה, כי משהו מלנכולי לפעמים מביא בי אושר גדול. זה תלוי. זו ההתמודדות האמיתית של החיים. אנחנו בכל זאת בני תמותה, יש לנו הרבה מה להתמודד. ככה אני חושבת, אז כשמכניסים לי את זה באומנות, זה משחרר בי משהו, זה סוג של קתרזיס. שמעת, סבא? שמעת? דיברה יפה, מה אתה רוצה? מאוד יפה, מאוד יפה. את משתמשת בליווי ובס. די, אבל לא צריך לשיר כבר. אחרי זה צריך לייבב וללכת ולפרוש, אתה אומר. כמו בסרט צרפתי, בוא נייבב. נחשוב הרבה ונדבר. נקשקש. Elle danse sur le satin de la rayon de polystyrène exposé à ses pieds. Marcia danse avec ses jambes aiguisées comme des couperets de flèches qui donnent des idées de sensations. Marcia, c'est la
consumé, Marcia. C'est le cancer que tu as pris sous ton bras. Maintenant, tu es en cendre, en cendre. La mort, c'est comme une chose impossible. Et même à toi, qui es forte comme une fusée. Et même à toi, qui es la vie même, Marcia. C'est la mort qui t'a amené. קשה? לא, לך זה היה קשה כי הבנת את המילים. נכון. תודה רבה לך, ריף, בהצלחה. תודה לכם.